שלום, אני אלמד אתכם להשתמש בפינגר BMX. כפי שאתם רואים, יש לי שני אופניים על אצבעות. אני אלמד אתכם כל מיני תרגילים ותנסו בבית מה שיצליח לכם. טוב, עכשיו אני אלמד אתכם תרגיל בסיסי. אוקיי, מי שלא יודע איך להחזיק, מחזיקים את שני האצבעות האלה, שמים פה, ושהיד תהיה לצד הזה ולא לשם, ככה. אחר כך את שני האצבעות הפנויות שמים אותם לפה, ואפשר להחזיק אותם בנוח ויותר טוב. אוקיי, יש כאלה שמחזיקים את הפינגר שלהם ככה, וככה הם נוסעים, אבל לפעמים גם עושים את זה פשוט לסובב את ההגה. אז הנה האופניים, כפי שאתם רואים, יש להם יש לה כאלה גלגלים, לא כאלה מחוספסים, ופה חלק ופה ככה מחוספס. אוקיי, אני אראה לכם את התרגיל הראשון. כפי שאמרתי, התרגיל הזה יהיה בסיסי. טוב, אם אתם כבר הצלחתם להחזיק את האצבע הזאת, מזיזים לשם, בשביל שהיא לא תיגע ולא יהיה קרוב אליה, ככה. עדיף ככה. אחר כך, מתי שאתם ככה, נותנים הכי חזק שלכם עם האצבע, ככה. ואז זה יוצא כזה עיגול. שנייה, לא עשיתי את זה חזק. אפשר, הנה, ככה, והנה.